הפרויקט המשותף הראשון שלהן היה דוכן סושי בקניון, שם התחילו לעבוד על השפה המשותפת. שנים ארוכות וסגנונות שונים מבדילים ביניהם, אבל דווקא השילוב הזה הוא שהופך את מעצבות הפנים ציפייה וצחן ופז חסדאי למיוחד כל כך. אני בדרך לבדוק איך עובד החיבור הזה בדירה שיצבו יחד במגדל בתל אביב. בואו תראו איך מנצלים כל סנטימטר בדירה קטנה. דירה קטנה, מדויקת, מרגישה קצת כמו בין סוויטה בבית מלון עירוני צעיר מדליק לבין דירת רווקים מאוד מפנקת. ואנחנו כרגע בפינה האהובה, על האי, במטבח. מדוע זאת הפינה האהובה עליכם? נכנסנו לדירה, עוד הייתה דירת קבלן סטנדרטית, ודבר הראשון שראינו זה את הפינת נוף לים המהממת הזאת. הנקודה הכחולה שבקצה המרפסת. בדיוק. אז הפינה הזאת יש לה את שני הכיוונים, את הכיוון, את הציר לים, מצד שני, את הציר לחדר השינה, פנימה לתוך הדירה. ציר האדריכלות שלנו מאוד מודגש במקום הזה. אני מבין מדוע זאת הפינה האהובה. אנחנו כרגע על האי במטבח, אנחנו נתחיל בסלון, נחזור למטבח, נלך לחדרי השינה, דירה קטנה, בוטיקית. בואו נעשה את זה. יאללה. יש לנו פה חלל אחד שהוא החלל הציבורי שלנו, עם המטבח מימין, אי שמייצר איזושהי חציצה בין המטבח לבין הסלון, וכאן יש לנו את אזור הסלון. נכון. ספריית ברזל גדולה על קיר בטון, ספה אחת, קמין וטלוויזיה על עמוד, וכל מה שקורה פה הוא מאוד צבעוני, הוא עם הרבה חומרים, הוא עם כל מיני טקסטורות, הוא אחר, הוא שונה, הוא צעיר, הוא עירוני ביותר. אז בעצם אנחנו התחלנו בלפרק את הדירה. Okay. זאת הייתה דירת קבלן קיימת, שפשטנו את הקירות שלה ונשארנו עם ממד ועמוד קונסטרוקטיבי. חשפנו את הקירות של הממד שהם היו מחופים בגבס. וגילינו בטון מדהים ומהמם. ואנחנו החלטנו לקחת את זה ולנצל את זה דווקא לטובתנו. אז הממד והבטון הפכו להיות קוביית בטון. לצד הקובייה הזאת יש לנו את הציר הארוך. אז בעצם כל התכנון הוא ציר וקובייה. אני רוצה שתספרי לי על פינת הקמין הזאת ואיך היא משתלבת עם האבן והקיר הלבן ואפילו התמונה היפהפייה עם הכלב ים. בגלל שהיה לנו כאן עמוד של מטר ו5 סנטימטר, אנחנו רצינו להפוך אותו למרכז החלל שהוא לא יפריע לנו בתכנון. לקחנו כאן קמין שהוא מתבסס על אתנול והוא מתאים לבניינים, ואנחנו ממש ייצרנו כאן סביב הקמין את הסלון, ויש מערך שהוא מעוגל וכיף לשבת ונוח לשבת בו. אז זה הפוקל פוינט שלנו, זה גם מול הדלת. מימין יש טלוויזיה גדולה על עמוד, שזה יפה שהיא לא תלויה, אלא היא בעצם יודעת גם לייצר איזשהו סיבוב בחלל. קורסה אייקונית בפינה, אחת הקורסאות האהובות עליי כבר שנים, בצבע ירוק עמוק, עם ספה מאוד גדולה, עם חלחלות ולבנוונות. אני אוהב את התעוזה שלכם. כל פיס פה הוא פיס, וביחד זה מייצר איזה קרנבל, כמו איזה סמלה צבעונית לטייל איתה ברחוב. וואו. מעולה. זה בדיוק מה שאנחנו רצינו לייצר כאן בדירה. ממש. לשמור על קו נקי, יחד עם זה שכן יש כאן טוויסטים, וכן יש כאן חיים, והצבע הוא צבע של החיים. פה יש אלמנט שהוא קצת שונה מכל מה שקורה בסלון. קיר פסים עם איזשהו מערכת עברור. בדרך כלל, כשאנחנו רוצים להסתיר מערכות, יש לנו קיר כזה, וזה כנראה גם הסיפור פה. בעצם הארון הזה מכיל את כל הפונקציות של המדיה, אבל גם של האוויר חוזר, וגם מערכת מוזיקה מדהימה, כי הלקוח שלנו
חובב מוזיקה מושבע, כל המערכות מוחבות פנימה. אנחנו עבדנו כאן עם ויתרי החשמל חכם, התלבשו על התשתית הקיימת, והממשק הוא מאוד קל ונוח למשתמש. אתה יכול להדליק תאורה, להסיט וילונות, להדליק מוזיקה, הכל בעצם דרך הנייד בצורה מאוד מאוד פשוטה ונוחה. וזה באמת ממשק שאני יכולה להגיד שהוא קלה קלות. I never kissed a mouth that tastes like yours. Strawberries and something more. אז יש לנו פה את המטבח, מטבח שני פסים בצבע גרז'. פס אחד מלמעלה עד למטה, ופה יש אי מעין מרחף עם אלמנט אבן, סוג של פסל בנות. את האי בעצם הוא בנוי כקובייה, שמעליו מרחף משטח שיש. פס מינימליסטי של תאורה, שנותן בדיוק את מה שצריך. והאי הזה בעצם יש לו שימוש דואלי. הוא גם משמש את המטבח כמשטח עבודה ומשטח של לשבת לאכול בו. ויחד עם זאת, אתה גם יכול להפוך את זה לפינת עבודה יחד עם הסלון, ויש כאן איזו אינטראקציה בחלל של הכל ביחד. אנחנו בכלל חושבות על גמישות כשאנחנו מתכננות. אוקיי. וגמישות מתבטאת בהרבה דברים, גם בחומריות שאנחנו בוחרות, כי למשל בציר הזה החומריות מאוד חשובה. הנרוסטה שבחרנו משקפת בכל שעה של היום אור אחר ונותנת עומק אחר לדירה ומגדילה אותה. גם במקרר היין פתאום החוץ נכנס פנימה ומשתקף. כל אלה מרחיבות את הנשימה בבית. היכנסו עכשיו לעמוד האינסטגרם של התוכנית, השתתפו בפעילות ואולי תזכו בפרס. מתנעת. חיי קהילה, חינוך, טכנולוגיה חכמה, הפרויקט האיקוני בלב תל אביב, גינדי TLV. אנחנו בדירה קטנה, מעין פנינה אורבנית בתוך מתחם מגורים ממש במרכז תל אביב. במגדלי גינדי TLV ייצרו כאן שכונה צעירה, תוססת, שמכניסה את העיר פנימה לתוך הבתים כאן. אוקיי. יש לנו לאונג', יש חדר כושר, יש כאן גני ילדים למטה, יש בתי ספר, יש את המול פה, יש אפליקציה לכל הדיירים, היא מאוד נוחה ואפשר להעביר בה את כל ההודעות ואת הכניסות לשערים. לדיירים יש נוף להסתכל עליו, ממש יצרו פה אי ירוק. שתיכן מעצבות פנים, איך עובד שיתוף הפעולה ביניכן? אז אנחנו יושבות, חושבות, מעלות רעיונות, כל אחת עושה סקיצה, וככה מין סיור מוחות, וזה בסוף קורם, אור וגידים. בכל זאת, בזוגיות הזאת, איפה כל אחת ממכן נותנת את הטון, או איך אתם עובדות על פרויקט ביחד? תראה, שלב התכנון, בעצם אנחנו כזה עושות הפתעה אחת לשנייה. כל אחת לוקחת את התוכנית ומתחילה לעשות את המערך שלה. אז אתה רואה שיש הרבה מאוד דברים שאנחנו כבר אוטומטית, כבר יש לנו את השפה שלנו ואנחנו יודעות איך לפתור. אני מסתכלת על פרויקט בתור צבע. לכל דבר יש את הצבע שלו, איך אתה מזרים את הצבעים בתוך הפרויקט. כן. וככה אנחנו בונות את הדברים ביחד. אני חושבת שהשותפות בעינינו היא בדיוק זה, איך אתה מזרים צבעים ביחד, מה אתה יוצר על הקנבס. וכל אחד מביא את הצבע שלו. בדיוק. וזה מקסים. בדרך לחדר השינה, אותו ציר מסדרון, יש אלמנט של קונטרסט. מצד אחד, קיר בטון ברוטליסטי חלק נקי עם הפצעים שלו, ומהצד השני, זכוכית נקייה, מט מרצפה ועד תקרה, וזה מייצר קונטרסט מאוד מעניין, בנות. כן, זה גולמי מול מעובד. והנוכחות הזאת היא של בטון מול החלקות הקטיפתיות של הזכוכית, הוא מאוד בולט פה. וזה בעצם הציר שלנו, הציר שמכיל את כל המערכות, את היחסון, את המזגנים, את חדרי האמבטיה, דלתות הזזה. וישבנו על כל המהלך הזה עם כפיר נילסן, שעשו פה עבודה מבריקה בביצוע. ישבנו על כל פרט ופרט. כי יש פה כל כך הרבה דברים שמשתלבים לתוך ציר אחד, שדרש המון המון מחשבה ועבודה
הדלתות של מסגרות, של נפתחות, הן מגלות דברים חדשים כל פעם בכל פתיחה. כל חלק דורש עוד מדידות, עוד דיוק. זה עבודה מרתקת. חדר השינה, רצפת הפרקט ממשיכה מהסלון. אותו קיר בטון שעוטף ומתחיל בסלון, עובר דרך המסדרון ונכנס גם לפה. טלוויזיה על עמוד, גב מעוצב ואומנות צבעונית. יש לנו את המיטה הזו שהיא סופר סופר נוחה. ייצרנו לה גב שהוא בשילוב של ריפוד. יש לנו כאן תאורה שהיא מפיצה והיא תאורת אווירה. אחת יורדת מהתקרה, אחת יוצאת מהקיר, ויש כאן דינמיות גם בגופי תאורה שהם מגיעים ישר עד אליך, עד לספר קריאה. חדר השינה ממשיך את העיצוב של שאר הסלון, של האלמנטים שונים שעובדים ביחד בצורה אורבנית ויפה, וחדרי הרחצה שהם פתאום חלקים, נקיים, עם קירות אבן מרצפה עד תקרה מאוד מאוד בהירים, והרבה השתקפויות. בבניינים היום בונים את חדרי הרחצה בתוך פיר הגרעין, וזה אומר ללא חלונות. אז אנחנו רצינו לתת המון אור והשתקפויות כדי שהחוץ שוב ייכנס פנימה. אז משטחי האבן, יחד עם המראה, מגדילים את החלל הקטן הזה. נקי, הרגשה נקייה. נופר, שמח שהצטרפת אלינו לחדר השינה, והפריים היום? הפריים היום מיוחד. כן. אני רציתי באמת להראות את הקיר הכוחני, עם הדלת שיוצרת לי מסגרת מאוד יפה ומחלקת את התמונה לשלושה חלקים. חוק השלישי מצילום. ואפשר לראות את המסדרון שלוקח אותנו לאורך כל הדירה. ורואים פה בדיוק את הקונטרסט של קיר הבטון מצד אחד, זכוכית חלבית מאוד חלקה ונקייה מצד שני, והדלת שהיא סוג של באפר שמחברת בין השניים, כי היא לא זה ולא זה, והיא נותנת עוד איזשהו אלמנט עיצובי עם עמוד הטלוויזיה. בנות, אני רוצה להודות לכן על סיור בדירה אורבנית יפהפייה, אך שנייה לפני שמסיימים, אני רוצה לדעת מה אתן לוקחות איתכן מהפרויקט הזה. להעז, לא לפחד. לראות את הבעיות ולהפוך אותם לפתרון ולתוצאה הכי טובה. בפרויקט הזה נתקלנו בדירת קבלן עם אלמנטים שהיוו ממש בעיה. ולקחנו את האלמנטים האלה, פשטנו אותם והפכנו אותם למוקד העיקרי בתכנון. ואני חושבת שזה הופך את התכנון למשהו ייחודי שמתאים למקום הזה ספציפי. להעז, לנסות, ובעיקר, לפרק קירות. כמה שיותר. לחיים. חיים. לחיים. תודה שהזמנתם אותי, בנות. תודה שבאת. כן. Okay.